מתחילים היום פרק י' בעמוד 184. המקום לדלת העולמות הביאה בעניין הפרסה שבין אצילות לביאה. עוד סמכי מבטיחה לחוכמת הקבלה. והנה נתבהר שכל עיקרו של צמצום הבית נעשה רק בפרצוף נקודות דסג, שמקומו מטבור למטה דאק עד סיום רגליו, דהיינו עד ממעל לנקודה בעולם הזה. נקודת עולם הזה ברק ס"ד משמעותה עצם המלכות שרוצה להשתמש ברצון לקבל על מנת לקבל, ולכן סיום רגלי הקדושה צריך להיות ממעל לנקודת העולם הזה. לקבל על מנת לקבל זה מבחינת טומאה. אם כן, כשאנחנו מדברים פרצופי הקדושה, לכן אנחנו אומרים ממעל לנקודת העולם הזה, למעלה ממלכות, עצם המלכות. אז אם כן, צמצום בית הוא נעשה בפרצוף נקודות הישג. פרצוף נקודות הישג, אמרנו, הם התפשטו מטבור ולמטה עד סיום רגליו, דהיינו עד למעלה לנקודת העולם הזה. ותדע שכל אלו השינויים שנעשו בעקבות צמצום הבית הזה באו רק בפרצוף נקודות הישג ההוא ולא למעלה ממנו. תסתכלו רגע עוד פעם בציור בסוף הספר. אז אם כן, אנחנו רואים פה, ממש בסוף, יש לנו פרצוף גולגלתא, אחרי זה פרצוף אב, אחרי זה פרצוף סג, ממש בסוף. כן, רשום עולם אדם קדמון. אחרי זה, דיברנו על זה, הסברנו פה את הצמצום, וכמו שאנחנו רואים, כן, ירידת, שימו לב עוד פעם, ירידת נקודות הישג למטה מטבור, קודם הצמצום. יש לנו כתר, חוכמה, בינה, חסד, גבורה, שליש עליון של תפארת. שם בתפארת היה צמצום בית, שזה בינה דגוף. למה הצמצום לא היה בבינה למעלה? כי כל הקומה שירדה למטה מטבור זה קומת בית א', וקומת בית א' זה קומת בינה. אם כן, כתר, חוכמה, בינה זה גר. גר בבינה זה שלמות, שם לא שייך צמצום בית. רק כשאנחנו מגיעים לתפארת, עכשיו, כשאנחנו מגיעים חסד גבורה תפארת, מה זה חסד גבורה תפארת? חסד אומנם זה כבר מבחינת זה רבי שזה גוף, נכון? אבל אמרנו שזה כתר של זה רבי, וגבורה זה חוכמה של זה רבי, רק תפארת שזה בינה של זה רבי, שם שזה כבר מבחינת גוף, שם יש כבר זת דבינה אמיתיים, ולכן שם חל הצמצום בית. בסדר? אם כן, שם היה צמצום בית, וכמו שרואים הסרטוט, בין שליש עליון של תפארת לבין בית שלישי תחתונים של תפארת. ואנחנו רואים כבר פה בסרטוט, אפשר לראות שמכל מה שהתפשט מכתר חוכמה בינה חסד גבורה ושליש עליון של תפארת, זה בהמשך יהיה מקום עולם האצילות. מבית שלישים של תפארת זת דתפארת, זה מקום עולם הבריאה. נצח חוד יסוד של נקודות ישג, שם יצא עולם היצירה בהמשך, וממלכות יצא עולם העשייה בהמשך. עכשיו, כמו שאנחנו רואים, זה היה צמצום בית, ולאחר מכן אנחנו רואים יוצא מה העליון, ולאחר מכן יוצא בסרטוט בעמוד הבא עולם הנקודים. אשר פרצוף סג הוא הזדקך והמסך דגוף שלו עלה לפד ראש, אז נעשו שם בראש לסג בית זיווגים. יש לנו זיווג אחד על הרשימות של הטעמים דסג, שהם לא ירדו למטה מטבור, ומהם יצא פרצוף מה העליון. זה יצא על סדר של צמצום א', דהיינו ששם כל העשר ספירות הן במדרגה. שם כל העשר ספירות נמצאות במדרגה. וזה מה העליון. לאחר מכן היה זיווג על הרשימות של הנקודות הישג שהצטמצמו.
והם התערבבו בבחינת ד', התערבבו, רק ד', מיך טיפח, זה צורני, התערבבו בבחינת ד' שלמטה מתעבור דאק, שאלה לא היה ניתן לעשות מסך. כן, וגם נכללו מרשימות ד' ג'. עוד פעם, יש לנו פעמיים בעצם בית א', שימו לב, פרצו סג יצא לו ויות מה? ג' ב', נכון? כן. עכשיו, ברגע שהיה ביטוש אור מקיף באור פנימי, אז הוא נהפך להיות בית א', ויש לנו תהליך של הזדקחות, יש הביטוש הרגיל, סדר ביטוש נקודות סג, שממנו בסופו של דבר מזדקח את כל הקומה, ואז אין עוביות בכלל, נכון? ואם אין עוביות בכלל, אז מה קורה לרשימות? הרב רונן, מה קורה לרשימות? הן עולות לפד הראש, יש השתברות הצורה, כי אין להן עוביות, הן לא מקבלות כלום. הביטוש שלא מקיף באור פנימי, יש סדר של הזדקחות, והרשימות עולות לפד הראש, בגלל השתברות הצורה. וזה הרשימות של הטעמים. וממילא הם על סדר צמצום א', מה זה אומר צמצום א'? כל 10 ספירות במדרגה. וממילא הן עולות לפה דראש, עליהן הן נכללות בזיווג דקה שבפה דראש, ומהן יוצא פרצוף הבא, פרצוף מה שהוא יוצא על, על עוביות בית א', ב' להתלבשות וא' לעוביות. זה נקרא מה העליון. אז זה כמו נקודות הישג? לא, תשווה, אותה עוביות, אבל זה מה העליון. זה שואל במדינה, כן. אתה אומר כמו זה אותו דבר, זה לא אותו דבר. כי זה יצא הסדר של צמצום א'. עכשיו, מעבר לזה, מה קראנו בפרצוף הסג הרב רונן? הנקודות דסג הם על בית א', ולכן הם ירדו למטה מתעבור, נכון? כיוון שבית זה השפעה והוא לא פחד להיקשר, א' וביוד א', כל שכן שזה השפעה, ושם קרה הצמצום. מה אומר צמצום ב'? כלי השפעה במדרגה, כלי קבלה מחוץ למדרגה. אז אם כן, הם למה? כי הם התערבבו בבחינת ד' שלמטה מתעבור דאק, שעל בחינת ד' אי אפשר לעשות מסך, נכון? אי אפשר להתגבר על זה. וגם אם נכללו מרשימות ד' ג' שנמצאו מתחת לתעבור דאק, שעליהם כן אפשר לעשות מסך על ידי תיקונים מסוימים שעושים בעולם האצילות. מהם יצא מה התחתון, שהוא עולם הנקודים, מובן? והרשימות הללו. הזיווג הזה נעשה על סדר של צמצום ב', דהיינו כלי השפעה במדרגה וכלי קבלה מחוץ למדרגה, על א' דוב י' וב' להתלבשות. ולכן, אנחנו אומרים שלאחר מכן, מלכות לא ממשיכה את האור על כלי הקבלה שלה, אלא רק על כלים די השפעה. וכל השינויים שנעשו בעקבות צמצום ב', הם באו רק בפרצוף נקודות הישג שהוא התפשט למטה מתעבור, ולא למעלה מתעבור. בסדר? אז בואו נמשיך ונראה בעוד סמך ה'. עמוד 184. ומה שאמרנו למעלה, שעל ידי עליית, טוב אני אחזור ואני אקרא עוד פעם עוד סמך ה'. והנה נתבהר שכל עיקרו של צמצום הבית נעשה רק בפרצוף נקודות דסג, שמקומו מתעבור ולמטה דאק עד סיום רגליו, דן עוד במה לנקודת עולם הזה, למעלה ממלכות, מעצם המלכות. כן? וכולו התפשט, אמרנו פרצוף נקודות דסג למטה מתעבור. ותדע שכל אלו השינויים שנעשו בעקבות צמצום הבית הזה, באו רק בפרצוף נקודות דסג ההוא, ולא למעלה ממנו, דן עוד למטה מתעבור. ומה שאמרנו למעלה, שעל ידי עליית המלכות, לחצי תפארת דאק, וסיימה שם הפרצוף, כן, אז כמו שאמרנו שהבחינה ד' המלכות, לאן היא עלתה בצמצום ב', לאיזה ספירה? לבינה של אישה תפארת. לתפארת. לגוף. לתפארת.
כן. עכשיו, איך קראנו לספיר הזאת, מה זה? בינה דה גוף, נכון? כן. אז אם כן, אז אחרי שעליית המלכות לחצי תפארת דה הכביסים, מה שבפרצוף, יצאו חצי תפארת התחתון ונהים, דאק, לבחינת חלל פנוי. לא נעשה זה בתנהיד דאק עצמו, אלא רק בתנהיד הפרצוף, נקודות, דה פרצוף, נקודות דסאג, דאק. אבל באק עצמו, נבחנים השנים הללו רק לבחינת עליית מן לבד, שפירושו שהוא נתלבש בשינויים הללו כדי להציל לעשר ספירות דמיקודים בבחינתם. אבל באק עצמו לא נעשה שום שינוי. אז פה צריך להבין את זה, נראה בהערות וגם אני אסביר. אז בואו נתחיל לראות פה בהערה קוף סמר ור. מה שהוא אומר, תנהיד דאק, מה זה תנהיד דאק עצמו? הכוונה לתנהיד דסאג דאק. אז לא שומע את ה... הכוונה לתנהיד דסאג דאק. תנהיד זה תפארת נצח עוד יסוד. אז עוד פעם, ונראה עוד פעם בעל הסולם נקרא למעלה. ומה שאמרנו למעלה, שעל ידי עליית המלכות לחצי תפארת דאק. מה זה לחצי תפארת דאק? לחצי תפארת דסאג דאק. ובעצם למה מדובר פה? לנקודות של הסאג דאק, נכון? וסיימה שם הפרצוף. יצאו חצי תפארת התחתון ונעים נצח עוד יסוד מלכות דאק. דהיינו, מה זה חצי תפארת התחתון? זאת דבינה דגוף, נכון? כן, ונעים דאק. מה זה דאק? דנקודות דסאג. כן? אם כן, הם יצאו לבחינת חלל פנוי. אז הוא אומר, זה לא נעשה בתנהיד דאק עצמו. אם כן, פה, מה זה תנהיד דאק? הכוונה תנהיד דסאג דאק. זה לא נעשה בפרצוף הסאג עצמו. בתפארת נצח עוד יסוד של הסאג עצמו. שם לא נעשה צמצום ב', אלא שצמצום ב' נעשה בתנהיד דפרצוף נקודות דסאג דאק. בנקודות, זה מה שאומר פה בעל הסולם, אלא רק בתני הפרצוף דפרצוף נקודות דסאג דאק. אם כן, זה לא נעשה בסאג. הסברנו למה אנחנו קוראים בעצם, תמיד הרבה פעמים משתמשים במילה אק והכוונה לסאג דאק. מובן? הרבה פעמים משתמשים בקיצור, אומרים אק והכוונה לסאג דאק. אם כן, מה שאומר צמצום ב' לא נעשה בסאג דאק, אלא הוא נעשה בנקודות דסאג דאק. אם כן, אבל באק עצמו נבחנים השינויים הללו רק לבחינת עליית מן. אז תכף נסביר את זה. נראה עוד פעם בהמשך בהערות. מה זה אק עצמו? סג. הכוונה לפרצוף סג דאק, שהוא למעלה מטבור. למה? כי פרצוף סג עד איפה הוא התפשט? עד הטבור. עד הטבור. והגם שבראש דסג הייתה היטתה בעיניים, אבל מצב זה הוא מצב נוסף על פרצוף הסג, מכיוון שפרצוף הסג לעצמו משמש בכל עשר ספירות, אלא שלצורך התחתון הוא פוגם את עצמו ומשמש בחצי מדרגה בלבד. הוא בדרך משל, הנשר נושא את גוזליו על כנפיו ואומר שמותר שיכנס החץ בי ולא בבניי. מה זה חץ? מלשון חציית המדרגה. ופרצוף הסג שהוא כנגד בינה חצה ופגם את עצמו, דהיינו זה כנגד הנשר, הוא חצה ופגם את עצמו. למה? כדי שתהיה תקנה לבנים שהם הזון. זאת אומרת, המשל הידוע שהנשר הוא נושא את הגוזלים על הכתפיים, את הבנים שלו, על הכנפיים שלו, אומר מותר להיכנס החץ בי ולא בבניי. אז הנשר זה משל לספירת הבינה. וספירת הבינה אומרת מותר להיכנס החץ בי בשביל בניי. זאת אומרת, אני אעשה חציית המדרגה אצלי, אני פרצוף הסג, אני אחצה את המדרגה, כלי השפעה במדרגה וכלי קבלה מחוץ למדרגה, בשביל הזון, בשביל הבנים שלי שהם הזון.
מובן? אם כן, בעצם סג, פרצוף הסג, הוא יתפשט עד הטבור דאק. לאחר מכן הוא יזדקף מג' ב' לב' א', ואז יצא פרצוף הנקודות, נסג שהוא יתפשט למטה מטבור. יוצא אם כן, אחר כך בראש הסג, בשביל הבנים גם היה חצת המדרגה. זאת אומרת, היה צריך לעשות את הזיווג גם כן בניק ועיניים בראש הסג, הייתה שם חצת המדרגה. אבל יש סג כמו שהוא הנדר ברוחני, סג שהוא פרצוף שלם של 10 ספירות, על בסיס של צמצום א', ויש סג עכשיו, שכאילו עכשיו סג נוסף, שהוא בעצם על בסיס צמצום ב', בשביל הרשימות שעולות, כדי שאפשר עבור הבנים, עבור הזון, לעשות עכשיו את הזיווג עבורם. אבל למה המלכות הייתה צריכה לעלות למען לסג? בשביל שיהיה צמצום ב' בגוף הבינה דגופה בתפאר. גוף הבינה. לא, זה לא, היא לא עלתה למען. מה שקרה, אז זה כבר הסברנו. איך היה צמצום ב'? בעצם, אמרנו באור ישר, כל חשוב מאוד להבין היטב היטב את חמש הספירות באור ישר, דהיינו במחשבת הבריאה, כי זה שורש של הכל. בעצם זה שורש, על פי התכונות הללו, כל השתלשלות העולמות מתקיימת. אמרנו בספירת הבינה, שהיא בסופה, באור ישר, ראתה שלא יכולה להתקיים רק עם אור דחסדים ללא אור דחוכמה, ולכן היא המשיכה הערת חוכמה. ואז נולד הספירת זר אנפין, פנים קטנות, חוכמת אדם תאיר פניו, דהיינו מעט אור דחוכמה, דהיינו הערת חוכמה, כדי חיותה. יוצא שבינה היא חפצה בחסדים. היא רצתה לעשות בחסדים. אבל לצורך הבנים שזה הזר אנפין בעצם כבר, ההולדה של המדרגה הבאה זה בעצם עכשיו כל הבנים שלה, היא המשיכה חוכמה, היא יצאה מגדרה מטבעה, היא המשיכה הערת חוכמה עבור החיות של הבנים. אם כן, זוהי תכונת הבינה תמיד. אם כן, שנקודות נסג התפשטו למטה מטבור, שם למטה מטבור, בתפארת שזה בינה דגוף, אזד בינה כבר רוצים להמשיך הערת חוכמה עבור הבנים, עבור הנצח עוד יסוד. מה זה בעצם נצח? זה תפארת דגוף, נכון? מה זה הוד? זה מלכות דגוף. זה מובן? לא. אז עוד פעם, מי שלא היה, אני אסביר את זה עוד פעם. תשימו לב פה, צריך לכוון את ה... אנחנו למדנו שברגע שהיה אור חוזר לאחר הצמצום, היה התכללות של הספירות זו בזו. ולכן כל ספירה כוללת בתוכה חמש ספירות. כל חמשת הספירות, כל אחת כוללת בתוכה חמש ספירות. אם כן, כתר כולל בתוכו כתר חוכמה בינה זר אנפין מלכות. חוכמה כוללת בתוכה כתר חוכמה בינה זר אנפין מלכות. וכן זה הדרך, בסדר? עכשיו, כשאנחנו מגיעים עכשיו לספירת הזר אנפין, הזר אנפין, אנחנו בעצם שינינו את השמות, אומרים חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד ויסוד. בעצם היו צריכים להיות השמות הללו, היה צריך להיות כתר, נכון? חוכמה, בינה, תפארת, מלכות, זה מה שהיה צריך להיות, נכון? כמו בכל הספירות, נכון? זה מה שהיה צריך להיות. אמרנו, למה השתנה השם שלהם? בגלל הפחיתות שלהם. מה זה הפחיתות? לפני זה כתר חוכמה בינה, זה גר, זה ג' ראשונות, מאיר בהם אור הגר. אבל כשמגיעים לזר אנפין, בזר אנפין יש רק התפשטות אור החסדים, אין שם אור הגר. אז כיוון שכל הקומה הזאת ירדה במעלתה, עכשיו היא חסדים, לכן השמות של הספירות השתנו. אז זר אנפין הוא נקרא גוף המדרגה. אז ממילא, החסד זה הכתר של המדרגה. לכן בנקודות נסג שם לא היה צמצום, זה כתר.
הגבורה זה חוכמה של המדרגה, זה גם גר. רק שאנחנו מגיעים לתפארת, תפארת זה בינה של המדרגה. ובזד בינה היה צמצום ב', למה? עבור הבנים. מי זה הבנים? זה הזון. מי זה הזון של תפארת? אז נצח זה בעצם תפארת של הזרנפין, והוד זה בעצם מלכות של הזרנפין. אז זד בינה היא כבר רוצה חוכמה עבור נצח והוד. ולכן שם התחיל הצמצום ב'. מה זה צמצום ב'? זה גרם לכך שברגע שכיוון שהיא רצתה חוכמה עבור הבנים, ממילא כבר יש לה תענוג בקבלה. אמנם היא לא רוצה עבור עצמה, אבל זה כמו תלמיד חכם שעכשיו נהיה ראש כולל, עכשיו הוא נהנה שהוא מקבל כסף, הוא לא לוקח על עצמו, אבל הוא יכול להכין את האברכים. אז יש לו ענה בזה, זה בינה. ברגע שירדו מתחת לטבור דאק, שם יש רצונות הגדולים של בחינת ד', אז הם מושפעו מהרצונות הללו. ברגע שהם רצו לקבל, אז פה הייתה חציית המדרגה. מלכות, בחינת ד', עלתה לכאן. מלכות בחינת ד' עלתה לכאן, הכוונה שמכאן ומטה יש שליטה של בחינת ד'. מה זה אומר שליטה של בחינת ד'? שליטה של הרצון לקבל על מנת ליהנות. הם הושפעו ברגע שהיה להם קבלה, הם התערבבו, נכללו בבחינת ד' ורצו לקבל על מנת ליהנות. על בחינת ד' מה יש לנו? צמצום, נכון? כן. צמצום א' היה על בחינת ד' שזה לרצון לקבל על מנת ליהנות. מה זה אומר צמצום? חושך. המדרגה לא נהנית, לא מתענגת מאור התגלות השם. יוצא שכל הבחינות הללו הוכשכו. כל הבחינות הללו, האור הסתלק משם. וזה בעצם צמצום ב'. תחזיר את המצלמה. לא תופס אותך. אז אם כן, אז זה אמרנו הייתה חציית המדרגה, והמשל עם שאמרנו, נמשיך בהערה, פרצוף הסג פוגם את עצמו על ידי ירידת הנקוד הדסג מתחת לטבור. אז פה אנחנו רוצים קצת להבין עוד נקודה קצת יותר לעומק. בעצם פרצוף הסג עכשיו פגם את עצמו, בזה שהוא ירד למטה מטבור. דהנה טעמים דסג, שהם ג' דהתלבשות וב' דהוויות, לא ירדו מתחת לטבור כדי לא להיכשל ולרצות לקבל אור דחוכמה על מנת ליהנות. כן? הם לא רצו להיכשל. בגלל הרצון לקבל הגדול שיש מתחת לטבור. כלומר, למה פרצוף הסג לא ירד למטה מטבור? הוא לא ירד למטה מטבור בגלל הגימל להתלבשות, בגלל שיש לו עדיין רצון לקבל חוכמה, לכן הוא לא ירד מתחת לטבור. נכון? כן. שאלנו שיעור שעבר, הרי התלבשות לא מתפשטת לגוף, התלבשות מהירה רק בראש. מה התשובה? היא נכללת. יש התכללות של זכר בנקבה על עוביות, שאז עוביות מתפשטת לגוף, וכלול בתוכה ג' התלבשות. אז בגלל הג' התלבשות הם לא ירדו מתחת לטבור. לאחר נמשיך. אם כן, כמו שטעמים דסג, שימו לב, ידעו שאם הם ירדו מתחת לטבור דאק, הם ייכשלו. נכון? ברור? כמו כן, הנקודות דסג ידעו שאם הם ירדו מתחת לטבור, הם ייכשלו. כלומר, גם הנקודות דסג ידעו, הם ירדו מתחת לטבור, הם ייכשלו. הרי יודעים יש להם זד דבינה, יש להם נהי. אלא, אז למה הם ירדו? מובן השאלה. אלא שטעמים דסג לא היו מועילים כלום אם היו יורדים מתחת לטבור, מפני שמיד הם נכשלים, ולכן הם לא ירדו. מה זה מועיל? היו יורדים, מיד נכשלים, לא היו מרחיבים את גבול הקדושה, אם כן בשביל מה שירדו. אבל נקודות דסג ידעו שעל ידי ירידתם מתחת לטבור,
הם יוכלו להרחיב את מקום הקדושה לפני שיקשלו, ולכן הם ירדו מתחת את הבור. כן. אמרנו ירחיב השם כבולך. כן. מקום הקדושה נהיה עד הפרסה. מקודם הסיום היה של הקדושה בטבור. עכשיו הסיום הוא בפרסה, בטבור החדש. אז היה טעם לרדת לשם, אפילו שידעו שיקשלו. יקשלו הכוונה? יקשלו הכוונה, ירצו לקבל על מנת ליהנות. ויש לדעת... הרב, איך טעמים דסג שיותר גבוהים לא חשבו שהם יכולים להכיל את הקדושה, ונקודות דסג שהם פחותים מהם, היה להם כוח להכיל את הקדושה? איך יכול להיות? בסדר המדרגות הרי טעמים דסג יותר גבוהים. תכונה של גינה טעמים. אז איך היותר גבוה לא יכול להרחיב, והפחות ממנו יכול להרחיב? יש פה עניין של אוביות. אז ככל שהמדרגה יותר גבוהה, היא עוסקת באוביות יותר גדולה. כל הגדול מחברו, יצרו הגדול ממנו. מה זאת אומרת? זאת אומרת, מצד האוביות, תיקח עכשיו אדם שהוא פקיד בבנק, והוא 10 שנים עובד בתור פקיד בבנק, אדם ישר, פלס, מעולם לא חשב לגנוב שום דבר. יום אחד אמרו לו, טוב, קיבלת עליו בתפקיד, אתה היום אחראי על הכספת, אתה לא פקיד זוטר. כל יום הוא פותח את הכספת, מוציא כספים, הוא רואה מיליוני דולרים, מיליארד, לא כמה שם. אז אחרי כמה זמן הוא פתאום התחיל לחשוב שהוא יעשה חסד לבנק ולכל השותפים בבנק, אם קצת הם יחזיקו תלמיד חכם, הוא ייקח קצת כסף. זה רק לתועלת, הוא לא עושה על מנת ליהנות, זה על מנת להשפיע. אתה רואה שעכשיו שבמקום מדרגה יותר גבוהה, יש לו ניסיונות שלא היו לו לפני זה. התעוררו אצלו ניסיונות שלא היו לפני זה. כשאנחנו מדברים פרצוף אב, זה אוביות ד' ג'. אתה מדבר על פרצוף סג, זה אוביות ג' ב'. הם, כמו שאמרת, במדרגה יותר גבוהה, אצליהם הבחינה ד' שלמטה מתעבור, זה ניסיון. למה? כי זה מדבר להם, כי הם מדרגה גבוהה שעוסקים בחוכמה, ממילא יש חשש שהם ירצו לקבל חוכמה על מנת ליהנות. אבל כשמגיעים לאוביות ב', א' ומטה, שם המדרגה יותר נמוכה, לכן זה כבר לא ניסיון בשבילם. הם עוסקים בהשפעה, העיסוק שלהם הוא לא בחוכמה, ממילא את הנוגעים של חוכמה זה לא ניסיון עבורם, כי זה לא מדבר עליהם. הם לא מבינים בזה. לא, כן, נכון, במובן מסוים נכון, במובן מסוים נכון, אפשר להגיד גם ככה, אבל הנקודה היא שבשבילהם זה לא ניסיון שצריך להתגבר עליו, לפני שזה לא המהות שלהם, זה לא מה שמעניין אותם. הם מעניין אותם לעסוק בחסדים, לא לעסוק בחוכמה. לכן זה לא דבר שהוא היה ניסיון עבורם, אבל גם הם נכשלו. כי גם להם יש את הצורך בחוכמה, בהערת חוכמה עבור התחתונים. לכן, עכשיו, זה הסבר מהצד שאתה שאלת. זה מצד ההסבר, שימו לב, זה הסבר מצד האוביות של הפרצופים. אבל יש גם הסבר מצד תכונת הכלים. תכונת הכלים, שמי שמקבל שהוא פרצוף, חוכמה, איפה הוא מאיר? בכלי קבלה. אם כן, פרצוף אב ופרצוף סג משמשים בכלי קבלה, ולכן הם עלולים להיכשל בלרצות לקבל את החוכמה שמיר מתחת את המורדק. אבל הסג הוא בעצם תכונת הכלים שלו, תכונתו זה השפעה. ומי שעוסק בהשפעה, הוא לא חושש מרצונות גדולים של קבלה. לכן הם לא חוששים לרדת מתחת הטבור. זה מצד תכונת הכלים. אחרי השבתי לך לפי השאלה שלך, אז אין צד תכונת הכלים. עכשיו, אז אם כן, אמרנו שהם ידעו בעצם שהם יקשלו, אבל הם הבינו שיש תועלת בזה. מה התועלת? ירחיב השם גבולך. מי אומר תחבורה? הם ידעו. ויש לדעת שאף על פי שהשתלשלות העולמות נעשה לכאורה על פי רצון הנברא, כן. מה?
מה תבורה? הרי, מה? כל מה שאנחנו מדברים, שימו לב, אנחנו מדברים ספירת החוכמה, אז היא רצתה להתאמות לאור, הושפעה מאור, מאור ישר, לכן היא רצתה עכשיו לבוא ולעסוק בהשפעה, ולכן נולדה בינה, ספירת הבינה, כי בעצם כל מצב חדש מקבל שם חדש, זה בעצם מדברים על אותו דבר, רק שהוא מתפתח למצב חדש. בינה ראתה שהיא לא יכולה בלי אור דחוכמה להתקיים, לכן המשיכה ירד חוכמה. זר אנפין, ברגע שותם את התענוג, התחילה ועצר אצלו השתוקקות לאור דחוכמה שלה בספירת החוכמה, ולכן נודעה ספירת המלכות. מלכות הרגישה מעין אי נעימות בקבלה, ולכן החליטה לקבל יותר נעלה, ולכן היה צמצום. ואז היא התקינה מסך, הכל, מה אנחנו מדברים? על הנברא. אז בעצם אנחנו מדברים בעצם על השתלשלות מצד הנברא. אבל בעצם זה נעשה על פי רצון הבורא. מפני שאור פועל על הכלי וגורם לכלי לפעול ולעשות שינויים בעצמו. זאת אומרת, שתי היבטים נכונים. זה כמו עניין הבחירה החופשית שיש לנו. שמצד אחד, אני מבין שיש לי בחירה חופשית. מצד שני, הקדוש ברוך הוא כבר יודע מה יהיה בחריתי, איך אני אפטר מן העולם, באיזה מצב רוחני, באיזה ניסיונות אני אעמוד ואיזה לא. איך זה מסתדר? אז אמרנו, כמו שאבא מכיר את הטבע של הבנים שלו, אם הוא יגיד לילד לעשות משהו, הוא יודע איך הילד יגיב, אם הוא יעשה או לא יעשה, אם הוא יעשה בחשק או לא בחשק, וכן לזה הדרך. זה שהוא יודע, זה לא משנה שלבן יש בך חופשית. אני אעשה, אני לא אעשה. אותו דבר פה. ברגע שיש מצבים, ניסיונות מסוימים, אז השם יתברך יודע איך אנחנו כבר נגיב למצבים הללו, אבל זה לא משנה שלנו, יש את הבחירה החופשית. האור עושה את הכלי. כשאומרים האור עושה את הכלי, הכלי נפעל על פי האור. יש אדם שהוא בא לשיעור קבלה. בדרך כלל, בלימוד הקבלה, בהתחלה אוכלים חול. מה זאת אומרת? לא מבינים. זה כנראה איזשהו מגן כניסה לחוכמה הזאת. חצץ, חצץ. אז הקדוש ברוך הוא יודע, יש אדם, תלוי כמה הוא רוצה. אם הוא לא כל כך רוצה, מהר מאוד מוצאים אותו מהעניין הזה, הוא נושר מהר מאוד. אם הוא רוצה, הוא יתעקש. יגעת או מצאת, תאמין, בסוף תהיה מציאה, בסוף פתאום בבת אחת, אדם פתאום רואה שהוא מבין. הרבה אמרו לי, פתאום הבנתי, פתאום הבנתי. אז זה רואים הניסיון. טוב, עכשיו אדם קצת מבין. יש אדם שהוא לומד, הוא מרגיש התעלות רוחנית, הוא מרגיש דבקות. יש אדם, עדיין הוא לומד, הוא מבין רק את הדברים בשכל. עכשיו אתה אומר, יש שיעור ב-4 בבוקר. אדם מבין בשכל, זה, הוא אומר, תשמע, לומדים בכולל כל היום, זה נראה לי יצר הרע, זה פשוט יצר רע לקום ב-4 בבוקר, זה ודאי לא שייך, זה לא בשבילי. האדם, אבל, שהוא מאוד מתענג על זה, וזה הזמן שיש לו ללמוד. אז הוא אנוס על זה. תעשה בשתיים בלילה, באחד בלילה, מתי שתעשה, הוא אנוס. למה? האור עושה את הכלי. מה זה אור? אור זה תענוג של התגלות, שפע רוחני, מהשם יתברך שמתגלה, ברמות הגבוהות. אבל ברובד הנמוך זה תענוג מהלימוד ברובד שלנו. אז זה מושך אותו, נותן לו כוחות התגברות. אז יש לו כוחות התגברות חזקים לקום מוקדם, כי האור עושה את הכלי. אותו דבר פה, כל ההשתלשלות של עולמות, האור בעצם מפעיל את הכלי. מה אמרנו? ספירת החוכמה הושפעה מהאור שבה, ורצתה להיות בחינת השפעה כמו האור שבה. אז מי השפיעה? האור. ספירת הבינה רואה שחסר לה, היא מרגישה חוסר חיות כשהאור חוכמה לא מאיר בה. אז חוסר האור מפעיל אותה להמשיך משהו. זר אנפין תואמת מהאור, ואז היא מתחילה להשתוקק אחרי האור. אז מה היא עושה? האור גרם לה לבוא להשתוקקות. הבינה, המלכות מרגישה אי נעימות, היא בדבקות, מקבלת את הכל, אבל היא רואה את האור, היא רואה את המעציב שהוא כולה השפעה, מרגישה אי נעימות בדרך הזאת. וכן אז זה הדרך, מובן. אז אפשר להסתכל שכל ההשתלשלות היא מצד הבורא,
אפשר לראות את זה מצד הנברא. כמו כן, החיסרון צריך להיות מורגש במדרגה, כי אחרת אדם שבע לא מרגיש אדם רעב. כן? אדם בא, שבת, בא מלוכים, הוא שבע, אכל בבית כנסת, הם לא אכלו, איזה קידוש. יושב, מדבר, בנחת, הם מסכנים, רעבים, הוא לא מרגיש את זה. כן? אז סתם כך אדם צריך להבין תמיד אורחים רעבים. למה אין לו פת בסולו בדיוק? אז לכל פנים, המדרגה היא צריכה, השג, הוא צריך להרגיש את החיסרון שיש לו רשימות שבאות עכשיו שכלי הקבלה מחוץ למדרגה. ולכן פרצוף השג פגם את עצמו לידי ירידת הנקודת השג למטה מטבור. ואז הוא יכל לתלות את ההבחן וההרגש של חציית המדרגה בעצמו. כלומר, אנחנו מסבירים פה עוד נקודה אחת, שני טעמים בעצם אפשר לומר פה למה בעצם השג פגם את עצמו. א', כדי להחיף את גבול הקדושה, והדבר השני, כדי להרגיש את החיסרון, את הפגם הזה של חציית המדרגה בעצמו, כדי שהוא יפעל עבור הבנים שלו. מה זאת אומרת שהשג פוגם את עצמו? בראש השג, כשעולים הרשימות לראש השג, אז שהוא עושה זיווג, הוא עושה זיווג על חצי המדרגה שלו, כמה זה הפגם מתחיל? הפגם בעצם מתחיל סג, הנקודות השג זה חלק מהשג. אז בעצם זה שנקודות השג, הנקודות השג הזיווג היה בעצם בראש השג. ואז יצאה קומת הנקודות והתפשטה. אלא, כל התפשטות חדשה, אנחנו מגדירים את זה כקומה שלמה או ראש תוך סוף. ולכן נקודות השג שמתפשטו פעם ראשונה מתחת לטבור, מגדירים את זה כקומה שלמה או ראש תוך סוף. ושם הייתה חציית המדרגה, וזה נקרא ששג פגם את עצמו. ולצורך זה אחר כך הוא פגם את עצמו גם בראש המדרגה. כלומר, הוא ירד למטה, לפגום את עצמו כדי שיהיה בתוכו, שיהיה חלק ממנו חציית המדרגה. כדי שבהמשך ההשתלשלות, אז בינה שזו תכונה של אמא, תדאג לבנים שלה, על פי הצרכים שלהם. כל הפגום בנקודות. כן, בנקודות, אז נהיה גם בראש. מה אומר שהוא התלבש, נתלבש בשינויים הללו? מה? התלבש בשינויים הללו, למעלה, שאמרנו, באק עצמו נבחנים השינויים הללו רק מבחינת עליית מן לבד, שפירושו שהוא נתלבש בשינויים הללו. איפה אתה רק, מה זה למעלה? שורה אחת לפני סוף השורות העליונות. בדבר שבעל הסולם עצמו. 184, בדברי בעל הסולם, כן? כן? אז הוא אומר שהוא נתלבש בשינויים הללו כדי... הנה, עניין עליית מן יש פה בהמשך, איפה אני אגיד את זה? איפה אני אגיד את זה? עוד שנייה. עכשיו, והנה למטה מטבור דאק, יש לבחין בית בחינות. א', טבור דאק האמיתי, מתחת לטבור דגולגלתא. א', יש את עצם הבחינה ד', שעליה אי אפשר לעשות מסך, והיא שגרמה לצמצום בנקודות השג, בסדר? ב', יש את הרשימות ד' להתלבשות בג' דוביות, שנשארו מאוד החסדים בערב חוכמה, שיר למטה מטבור. היות ובחינה האחרונה דגולגלתא שבחינה ד' נאבדה, ועליהם אחר כך אפשר להמשיך אור בגדלות דנקודים. אחר כך אפשר להמשיך אור בגדלות של הנקודים. מובן, יש לנו שני דברים מתחת לטבור דגולגלתא. עצם הבחינה ד', עצם הבחינה ד', היא עלתה וחצתה את המדרגה, כי על בחינת ד' יש צמצום. בגולגלתא איזה בחינה היה אוביות? ד'. ד' הזדכך, מה נשאר? דלת ג' עכשיו, מתחת לטבור מה יש לנו? אור דחסדים בערת חוכמה. אז יש לנו מתחת לטבור רשימות דלת ג' שנשארו מאור דחסדים בערת חוכמה שיר למטה מטבור. בסדר? והנה, כאשר הנקודות השג עלו, הביאו עמהן את כל הבחינות הללו, ונכללו תוך הטעמים דשג שלא נתערבבו בחינה דלת. כלומר, הנקודות השג, לאן הם עולים? לטעמים דשג קודם. כל המוצאות מסבירים יותר. בסופו של דבר הם עולים לראש השג, אבל בדרך עוברים דרך הטעמים דשג. ולא, אז אם כן, נעשה זיווג
על המן דנקודות הנכללות, עוד פעם, לקראת זה עוד פעם, והנה כאשר הנקודות לסג הוא מביא מהם את כל הבחינות הללו, מה זה הבחינות הללו, יהושע? מה זה הבחינות הללו? ד' ג' בחינת ד' דוביות, ורשימות גם כן ד' ג' והם נכללו תוך הטעמים דסג שלא נתערבבו בבחינה ד' למה? כי הם לא ירדו למטה בטבור והטעמים דסג עלו לראש דסג עם המן של הנקודות. מה זה המן? מה הם נוקבים? הכוונה זה הכוונה שתכף נסביר מה זה. ונעשה זיווג על המן בנקודות הנכללות בטעמים ולא על בחינת המסך והרשימות של הטעמים. אם כן, הזיווג נעשה על המן בנקודות שנכללות בטעמים אבל לא על המסך והרשימות של הטעמים עצמם. מובן? אז פה מה שהוספנו בהסבר על פי תמוד הססיות חלק כבר שהנקודות לא עלו בפני עצמן לראש הסג אלא עלו כלולות בטעמים דסג והזיווג היה על הנקודות. דהיינו, שלצורך הקטנות לעולם הנקודים, מה זה קטנות? עולם הנקודים יצא בהתחלה בעוביות בית א' שהוא בחציית המדרגה שכלי השפעה במדרגה וכלי קבלה מחוץ המדרגה. אם כן, אז נעשה הזיווג בראש דסג על בחינת המן דנקודות שתחת שליטת הצמצום בית. אז נעשה זיווג בראש של הסג על המן של הנקודות שכלי השפעה במדרגה וכלי קבלה מחוץ למדרגה. ואילו לצורך הגדלות בעולם הנקודים הנקודות בטלות לטעמים ונעשה זיווג אבסג על בחינת הטעמים שהם מעל לשליטת צמצום בית והם עדיין בבחינת צמצום א'. נמצא שביטוי של צמצום ב' נעשה על ידי זיווג אבסג ומי שמזדווג עם האב זה הטעמים דסג. אז הטעמים דסג והנקודות דסג נעשים אחד ויש קשר ביניהם ואז הפגם החיסרון מורגש גם אצל הטעמים, כלומר שעליית המן מגיעה עד הטעמים דסג. זה פעם ראשונה שאנחנו קצת נלחמנו פה, אז אולי אני אסביר את זה. איפה יש פה מחק? טישו. טישו גם טוב. גירש. יש לנו פרצוף הסג. כן? יש לנו... נלך פה, נחלק את זה ראש, זה טבור, זה הטבור. אם זה הטבור, אז פה יש לנו את קומת הנקודות לסג, וכאן זה הטעמים, וזה הראש. בסדר? נכון? בסדר? ראש? ראש המדרגה. ראש המדרגה זה שם יש את התכנון. אמרנו שיש שם מסך במלכות לראש, היא מחזירה את האור לאחוריו, האור העליון, ותוך כדי זה מתכננת. תמיד אמרנו שיש מגבלה, אז יש תכנון. זאת אומרת, אדם שהוא בדיאטה לא אוכל כל דבר. לוקח, מסתכל, מה זה מכיל, כמה קלוריות, וכן זה הדרך. אדם אם הוא צריך לקום לפנות בוקר, הוא לא יכול לפטפט כל הלילה ולשום, או ללמוד ולשום מתי שהוא רוצה. הוא מתכנן בשעה אישה כדי שהוא יוכל לקום וללמוד, נכון? כלומר, כשיש מגבלה, אז יש בראש תכנון. כאשר יש מגבלה של צמצום, שאי אפשר לקבל על בחינת ד' על בחינת מקבל על מנת ליהנות, אז צריך להיות תכנון מה אפשר לקבל ומה אי אפשר לקבל כדי לא להיכשל. אז לכן, יש לנו בראש... מסך שדוחה את האור העליון וזה אור חוזר ותוך כדי הדחייה הוא מתכנן איזה אחוז מהאור הוא יכול לקבל על מנת להשפיע שזה יהיה אור פנימי ואת האור שהוא לא יכול לקבל על מנת להשפיע אלא הוא יקשר ומקבל על מנת לקבל את זה הוא דוחה לחוץ שיהיה אור מקיף. זה הראש.
ראש, זה נקרא ראש, כי שם נעשה תכנון וחשבון. עכשיו, כשמדברים שקומת הנקודות, הרשימות, הן עולות, בעצם הן עולות לטעמים. מה עולות? רשימות ב' א' וד' ג'. ב' א' זה הרשימות של הנקודות עצמן, נכון? עכשיו, יש לנו גם כן ד' ג', מה שמתערבבו עם הד' ג' שמתחת לטבור דה גולגלתא. הם נכללו אחד עם השני, מובן? אז לכן הרשימות הללו עולות. לאן הן עולות? למה שלמעלה מהן. הן עולות למען לטעמים דסג. ויחד הטעמים דסג עם הנקודות, הם עולים לראש הסג. עכשיו, יש לנו פה פרצוף אב. הפרצוף שיצא לפני זה, הוא אמר הוא התפשט עד כאן, עד הטבור. הסג בהתחלה, הוא עושה את הזיווג רק על הנקודות. כלומר, לא על הטעמים, אלא על הנקודות שכלולות בטעמים. ומזה יוצא עולם הנקודים מתחת לטבור. פה יוצא עולם הנקודים בקטנות. מה זה בקטנות? על עוביות ב' א', שיש חציית המדרגה בכל המדרגות, זאת אומרת כלי השפעה במדרגה וכלי קבלה מחוץ למדרגה. זה נקרא בקטנות. לאחר מכן, יש זיווג בין אב לסג. למה? כי באות עכשיו לזיווג רשימות ד' ג'. בהתחלה סדר המדרגה זה נימן בהרחבה. פשוט הכנסתי את זה בהערות, לא יודע אם זה היה המקום. בהתחלה היה זיווג על ב' א'. עכשיו, הסדר המדרגה, מגיע התור של ד' ג'. ד' ג' אומרות, אנחנו רוצים אור דה חוכמה. מה זה ד' ג'? רשימות של אור דה חוכמה שאיר בגולגלתא. אז הן רוצות, ד' ג', הן רוצות אור דה חוכמה. לצורך אור דה חוכמה, הסג אין לו אור דה חוכמה. למי הוא פונה? לפרצוף אב. מה זה אב? ד' ג', נכון? אם כן, הוא יש לו ג' דוביות, אז יש לו אור דה חוכמה. אז זה זיווג בין הטעמים של הסג עם ד' ג', כי בשביל לקבל חוכמה, אני צריך 10 ספירות במדרגה. אני לא יכול לעשות זיווג עם הנקודות, עם האב כנקודות חצויות. יש רק כלי השפעה, אין כלי קבלה, אז אי אפשר להכיל את החוכמה. אז בעצם יש זיווג בין הטעמים לבין האב, מגיע אור האב, הוא נקרא אור האב, אור דה חוכמה, ואז הוא יורד למטה, והוא מבטל את הצמצום ב' בעולם הנקודים, וזה נקרא גדלות של עולם הנקודים. כלומר, עולם הנקודים יוצא בהתחלה בקטנות על הרשימות ב' א', אחר כך יש שם גדלות בגלל הרשימות ד' ג', והגדלות הזאת גרמה לביטת המלאכים שנלמד בהמשך. קטנות זה עד הפרסה, נכון? מה? קטנות זה עד הפרסה. מה זה קטנות זה עד הפרסה? צבע קטנות זה מגיע עד הפרסה? למטה מטבור עד הפרסה? כן, המבנה של עולם הנקודים. בקטנות, הוא מסתיים בפרסה, ואז אין פוגם. נכון, ככה? לא, לא. בקטנות... לא רוצה להיכנס לזה עכשיו, אבל אתה יכול לראות את זה בסרטוט פה, בסוף. מה שקורה, יש לנו שם שלושה ראשים, יסוד, כתר אבבים, אבל אחר כך יש לנו את הזת. והזד מתחלקים בפרסה בין הגולגלתא ועיניים לאחב שלהם. האחב של הזד הם מתחת. ושם ההמשכה של האור, האב, הוא היה מתחת לפרסה. ושם הייתה מיטה, אבל לא, זה לא לחשוב מה זה בלבל את האנשים. לא כדאי. כן, אז נמשיך פה עכשיו. נמצא. בקטנות אין פגם, נכון? לא, אין פגם. הפגם היה בגדלות. וגם זה הרחבת מקום גבול הקדושה. הרחבת גבול הקדושה כבר נעשה בנקודות. לכן יצא, יכל לצאת עולם הנקודים בקדושה, להתפשט שם. אבל הרחבת גבול הקדושה היה כבר בהתפשטות הנקודות הסג, ששם הם התפשטו ולא היה שם שום צמצום.
זה גרם להרחבה. נמצא שביטול של צמצום ב' נעשה על ידי זיווג הפסג. אז זה הסברנו. בסדר, אז זה נקודה שנאמר את זה בהמשך. הוא פירוש עניין עליית המן. ניתן להבין מה שנקרא את זה עוד פעם בדברי בעל הסולם. בעוד צמחי באמצע. ומה שאמרנו למעלה שעל ידי עליית המלכות לחצי תפארת דאק וסיימה שם הפרצוף, יצאו חצי תפארת התחתון ונהים דאק מבחינת חלל פנוי, לא נעשה זה בתנאי דאק עצמו, אלא רק בתנאי דפרצוף נקודות דסאק דאק. אבל באק עצמו נבחנים השינויים הללו רק לבחינת עליית מן לבד. באק עצמו, מה הכוונה אמרנו? בסייג דאק. זה נבחן עליית מן שפורשו, שהוא נתלבש בשינויים הללו כדי להציל עשר ספירות דנקודים בבחינתן, אבל באק עצמו לא נעשה שום שינוי. אז אם כן, הוא אומר בעל הסולם, שבסייג, אז רק בחינת עליית מן, הוא התלבש בשינויים, אבל בעצמותו אין שום שינוי. אז תראו פה בהערה, ופירוש עניין עליית המן ניתן להבין על פי אבא ואמא הנמצאים במצב של פנים באחור. היינו אמא שבינה אינה חפצה בחוכמה אפילו בגדלות, אלא בחסדים. אמא שהיא בינה, אבא זה חוכמה, אמא בינה. מה אמרנו תחילת הבינה? חפצה בחסדים, נכון? אז היא לא מעוניינת בחוכמה. נכון? אפילו בגדלות, אלא התכונה שלה היא לא מעוניינת בחוכמה. כלומר, אין החיסרון הלא בחוכמה. אולם, כשהתחתון עולה לבינה, הוא מבקש ממנה מילוי, אז התחתון גורם בחיסרון. לכן היא נקראת אמא. מה זה אמא? היא יוצאת מגדרה נגד הטבע שלה, עושה עבור הבנים, דברים של עצמה לא הייתה עושה. ואז היא רוצה להמשיך עוד בחוכמה עבור הבנים. והחיסרון, וחיסרון הזה, מכונה בשם מן. היינו, מין נוקבין. מה זה ראשי תיבות? מין נוקבין. נקבה, משמעות החיסרון, הבא מצד התחתון. והחיסרון הזה למה? למים. דהיינו שהחיסרון הוא אין מים אל התורה, נכון? שהחיסרון הוא לשפע של העליון. ומחמת החיסרון הזה, בינה מקבלת אור דחוכמה. נמצא שהעליון משנה את עצמו לצורת התחתון, וזה הפירוש, מתלבש במה של התחתון, בכדי שהתחתון יוכל לקבל ממנו. אז היא לא נשארת בפנים באחור. לא, ברור שלא. פנים בפנים. כן, אחר כך, פנים בפנים. אבל עוד פעם, כמו שאנחנו רואים שבינה היא משנה, הולכת נגד תכונתה הטבעית, וממשיכה חוכמה עבור הבנים, זה נקרא פה העניין הזה של עליית מן. זאת אומרת שהתחתון גורם לחיסרון אצל העליון בשביל התחתון. עצם זה שתחתון חסר לו, הוא נקב עבור מים, עבור החוכמה, לכן זה גורם חיסרון אצל העליון, וזה נקרא ש... העליון מתלבש במה של התחתון. זאת אומרת שהעליון נמצא עכשיו בחיסרון, היה בשלמות, היה לו חסדים, היה לו הכל. הוא נכנס למצב של חיסרון עבור התחתון. יש כמה הסברים מה זה מים נוקבים, זה בהמשך אנחנו נסביר אותם. זו נקודה אחת כדי להבין את העניין עליית המן. כמו כן, ראש הסג, הגם של עצמו צמצום א', אבל הוא מתאים את עצמו למידת התחתון, בכדי שהתחתון יוכל לקבל ממנו. בסדר? זה נקודה נוספת, שהוא מתאים את עצמו ופועל על פי צמצום ב'. אבל הוא לא התאים הרב, אמרנו שהוא עשה זיווג טעמים עם האב. זה אחר כך בגדלות, אבל בקטנות, בקטנות מה הוא עשה? נקודות. נו, אז הוא חצה את עצמו, הראש חצה את עצמו, מלכות, במקום להיות בפה, היא נמצאת בנקבי עיניים, ואז הזיווג הוא רק על כלי השפעה. לכלי הקבלה מחוץ למדרגה, הכלי קבלה של ראש נהפכו להיות בחינת גוף, אז הראש חצה את עצמו. ויש להבין, שימו לב, כשאבא
תלמיד חכם גדול, מלמד את בנו הקטן תורה. אז הוא נזכר בבחינות של רמות לימוד אלו שעברו עליו. והסמך בחינות אלו הוא יודע איך ללמד את בנו הקטן, נכון? איך אבא מלמד את הילד? אבא, נניח, הוא עמוק מאוד. ואתה צריך ללמד ילד קטן. אז הוא נזכר בפנימיותו, יש את צורת הלימוד שהוא למד בתור ילד, ואז הוא מבין איך הוא למד ואיך הוא קלט. זה מתעורר אצלו, ועל ידי זה הוא בא ומסביר לילד. יורד לדרגה של ילד, כלומר מעורר בחינות פנימיות שקיימות בו, כי הוא גם למד בהתחלה בתור ילד, ועל ידי זה הוא יודע איך להסביר לילד, נכון? הוא זוכר איך הוא קלט. כן, הוא זוכר קלט, הוא מבין איך הוא קלט וכולי. ולפי זה, כך צריך להיות ברוחניות. אבל קשה, איך ראש השג מעוררת בחינת צמצום ב' עבור התחתון? אין לו זיכרון. או, והרי אין בו רשימות של מצבים אלו מן העבר. מובן. אז איך עכשיו אנחנו אומרים שהוא מעורר בחינת צמצום ב' אצלו עבור התחתון? הוא משתמש באב. במה? אבל באב, אגב, בצמצום ב'. לא היה לפני זה צמצום ב'. נכון. אז אין לו רשימות. ויש את הרץ. שאלה לכל הראשים. כל ראש אף פעם לא עבר את השלב הבא. שבין לבקש עולים, לבקש מן, עולים לראש, בהתדקות של הרשימות. הוא עושה זיווג עבורו. שם, כשהוא עושה, אתה אומר, זיווג אלוהיות יותר נמוכה. אז כשהוא עושה זיווג אלוהיות יותר נמוכה, אז בעצם הוא עשה זיווג בעשר ספירות. כל התהליך הזה של זיווג הוא עשה, רק נכון, הוא לא עשה לאוהיות הזאת. אז זה בעצם שאלה מצד אוהיות. פה זה קצת יותר מאוביות, פה זה בכלל חציית מדרגה. זה מצב לגמרי שונה שלא היה קיים בו. כלומר, צורת זיווג כזאת עוד לא הייתה לו בכלל. אז תשובה זה תירוצים. איך עד אפשר, אפשר, איך עד לא אפשר, לא אפשר, כלומר, ברוחניות יש אפשרות לעליון לעורר עצמו מצבים עבור התחתון, גם כשאין לו רשימות ממצבים אלו בעבר. לא דומה לגשמיות. דבר שני, היות שהנקודות דסאג התחברו עם הטעמים דסאג להיות אחד, זה מה שדיברנו מקודם, נכון? נכללו בטעמים וכך עלו לראש. אז הייתה התכללות, התחברות של הטעמים עם הנקודות. אז זה נחשב שיש לראש השג את הבחינות של צמצום ב' שיש בנקודות דסאג. ואז זה נבחן שראש השג מצא בעצמו את הבחינה הזו של צמצום ב'. כי בעצם ראש השג הוא פועל על פי הטעמים. בטעמים כלולות הנקודות שהן פי צמצום ב', אז זה כאילו ראש השג מצא בתוכו את הבחינות הללו של צמצום ב', ולכן ידע לעשות את הזיווג שחצה את המדרגה עבור הנקודות. זה כמו אמא שלא יודעת מה זה הריון, אבל שהיא נכללת מהזרע של הבעל, אז הגוף, בגלל שהוא נכלל, אז הוא יודע מה זה לעשות. לא, אני רוצה לחשוב על משנים, לא רוצה מיד זה. קודם כל נבין את הנקודה הזאת. פה זה לא משהו שדומה ל... פה היה מצב של התכללות בתוך הטעמים, והטעמים עולים לראש בעצם, ובטעמים כלולות הנקודות, אז זה כאילו מצב שקיים בראש השג בעבר. כאילו זה מצב ש... יש לו רושם. יש לו את העניין הזה, ולכן יודע להתאים את עצמו עבור התחתון. טוב, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.